שלמה? כן. שלום. מה שלומך, צפיה? ברוך השם בסדר. כבר התחלתי לדאוג לך. כל הזמן נשאריות בחוץ. כן. הספקת כל מה שרצית? לא, נשארו לי עוד 5 דפים להספיק עד הבוקר. ועוד מעט אני עולה לשמירה. מחכה לי לילה ארוך. באתי בשליחות הרבנים הראשיים לישראל, הרב הרצוג והרב עוזיאל. עכשיו, כשהקימו את צבא הגנה לישראל, הם מבקשים למנות רב שיקים רבנות צבאית. הם ביקשו שהרב יקבל על עצמו את התפקיד. 2000 שנה לא היה לנו רב צבאי, עוד מימי בר כוכבא. ממש כך. אתה יכול להגיד לרבנים הראשיים שאני מוכן לקבל את ההצעה. אבל, בתנאי אחד, בימים אני אהיה רב צבאי, בלילות אני אמשיך לשמור בעמדה שלי. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אני כמו שהיינו בגן. מכל הלילות. על הכיסא. הלילה. מצות עבודת יד. איפה? שמתי. בקבוקי יין. נכנסתי. איפה האוכל שהכנתי לאבא? תוכל לדאוג אם זה נשאר לשעה? בסדר, בודקת. רגע, אבל מה עם אגדות לפסח? לא צריך אגדות, חמוד. התפסנו אגדות עם נוסח אחיד לכל החיילים, ואנחנו גם נשתמש בהם. איפה המדים שלי? הם בתוך המזוודה. מצוין.